היי חברים, אני הולך להראות לכם איך בעצם מצטרפים לאזור השותפים של RPG.com. מה שצריך לעשות זה מאוד פשוט, אנחנו נכתוב בכתובת אימייל rpgecom.com/אזור-שותפים ונלחץ Enter. זה אמור להביא אתכם למסך הזה. במסך פה יש לנו לוגין ורגיסטריישן. במידה וזו הפעם הראשונה שאנחנו עושים את הרישום, אז אנחנו נלך ל-Registration. פה אנחנו נשים את השם, שם משפחה וכתובת אימייל, ונלחץ על הרשמה. אוקיי, מופיעה לכם ההודעה הבאה. ב-Registration, תודה שנרשמת, אני אבדוק את המייל שלך עבור קישור ראשוני. במייל שלנו, במייל שאתם נרשמתם, אתם תוכלו למצוא אימייל מאת האתר שלנו, שבו תוכלו למצוא את הסיסמה בעצם ללוגין שלכם באזור השותפים. אז בואו נעשה רגע חיבור. לאחר שבדקתם את התיבה שלכם, אחרי שהמייל הגיע, נמצאת בתוך התיבה סיסמה, אוקיי? מה שאנחנו צריכים לעשות בשביל לייצר לעצמנו בעצם את הלינקים, זה ללכת להעתיק את הסיסמה, ללכת לאזור של הלוגין באזור השותפים. שימו לב, לא ללחוץ על הלינק בתוך המייל, כי זה לא לינק ישיר לאזור השותפים. אזור השותפים, בכותרת שלו, ב-URL שלו, בכתובת שלו, נמצא המילים אזור שותפים. נכניס את האימייל שנרשמנו איתו ואת הסיסמה, סחור אותי כן, לא, לסמן, וללחץ על להתחבר. מהמם, אחרי שאנחנו פה בפנים, מה שאנחנו צריכים לעשות זה בעצם לייצר לעצמנו את הלינק לקורס אמזון. מאיפה ניקח, איך נעשה את זה בעצם? אז נלך לאתר של RPG.com. פה נלחץ על קורס אמזון. Okay, וזה יוביל אותנו בעצם לדף נחיתה של הקורס באתר שלנו. ניקח, נעתיק את ה-URL הזה ונכניס אותו פה. יפה מאוד. הנה ה-Affiliate URL שלנו. מה שאתם אם אתם יכולים לראות, שמה שמשתנה זה בעצם יש פה תוספת שנוספת לקראת הסוף, סימן שאלה, סאבסקרייבר שווה 30. בעצם המספר של האפיליאטור שנרשם למערכת שלנו הוא 30, וזה מה שאנחנו לוקחים. עכשיו שימו לב איך אנחנו רואים זה שמישהו נכנס דרך הלינק שלנו. אז מה שאנחנו עושים פה, בעצם מעתיקים אותו לתוך חלון גלישה בסתר ולוחצים על Enter. והנה יש ליד שכרגע נכנס ובעצם ביקר בדף של הקורס דרך הלינק אפיליאציה שלכם. עכשיו מה שצריך לעשות זה לחזור לפה ולרפרש. בום, יש לנו שותף ביקור אחד. כנ"ל גם המכירות והכל, הכל יבוא לידי ביטוי פה בטאבים הללו. אז תירשמו ותהנו מהאפיליאציה שאנחנו נותנים לכם. תודה רבה לכולם. גמר חתימה טובה.